יהודי יהיה שותף בכיר בממשלה שלנו, ואין זה משנה כמה מנדטים יקבל. הנה עברנו טלטלה אזורית כבירה באזורנו, כשהאסלאם הקיצוני שוטף כל פינה, ופעלנו בתקיפות, באחריות, בשיקול דעת, לשמור על ביטחון מדינת ישראל ועל ביטחון אזרחי ישראל. I'm no prophet, but it looks like at the best scenario, the option of a left-wing coalition is impossible. So it either be a stalemate, or hopefully the national camp will prevail. Netanyahu for Herzog and Lieberman.